עכשיו בסמסטר ב' בשנה שנייה באוניברסיטה, ושנה וחצי האחרונות היו לי קשוחות. אני חושש שעדיין לא בדיוק מצאתי את השיטה הנכונה. אני אשמח אם תוכל לעשות תוכן איך ללמוד כדי ללמוד באוניברסיטה. אוקיי, אביחי, אז יש לי כמה דברים להגיד לך. אני חושב שזאת באמת שאלה טובה איך ללמוד באוניברסיטה, והאמת היא שיש הרבה קווי דמיון בין ללמוד באוניברסיטה ללמוד בתיכון. פשוט ללמוד באוניברסיטה זה יותר קשה ואתה יותר לבד, אוקיי? אז החומר יותר קשה, יש יותר עומס בלימודים, ויש לך פחות הנחיה ופחות עזרה מאנשים אחרים, אוקיי? אז אני חושב שזה רלוונטי לכל מי שבתיכון, תקשיבו טוב פה, כי אם אתם תדעו איך ללמוד בתואר, בוודאות תדעו איך ללמוד באוניברסיטה, בתיכון, כן, ככה זה. אוקיי, אז מי שלא מכיר אותי, קוראים לי איתי, אני מייסד של פוקט טיצ'ר, שזה ארגון עסק חברתי שעוזר תלמידים להצליח בלימודים. החודש אנחנו עזרנו ליותר מ-100,000 תלמידים, אז אני רוצה קודם כל להגיד לכם תודה על זה שאתם מספרים לחברים שלכם, אתם מפיצים ולייקים וכל הדברים האלה, זה סופר עוזר לנו, וככה אנחנו יכולים לעזור לאנשים. וחשוב לי שתדעו, שאני מכין את הסרטונים האלה, כי יש מלא תלמידים וסטודנטים שלא מצליחים בלימודים, ואין סיבה שאתם לא תצליחו בלימודים, ואני רוצה שאתם תצליחו בלימודים, אז תראו את הסרטונים האלה, ואני תכף גם נהנה להכין את הסרטונים האלה, זה חשוב לי אישית, אז זה מה שקורה. אוקיי, אז אביחי, איך ללמוד באוניברסיטה? זה נושא די גדול, כן? זה לא שאני בחמש דקות יכול לחסות לך עכשיו איך ללמוד את כל המקצועות וכל ללמידו את הכל, אבל אני חושב שיש כמה טיפים ספציפיים שאני יכול לתת לכל סטודנט ולכל תלמיד בתיכון, שיכולים ממש ממש לעזור לך להתמקד באיך לעשות את זה נכון, אוקיי? אז אני אגיד, הטיפ הראשון, שאני חושב שהרבה סטודנטים מתבלבלים איתו, בסדר? וגם תלמידים, זה לא הכמות לאיכות, אוקיי? הרבה מאוד פעמים אנחנו נמצאים באיזושהי תפיסה של אוקיי, יש לי עוד מבחן, אני צריך ללמוד איזשהו חומר, אז אני אעשה כמה שיותר תרגילים, כן? אני אפתור כמה שיותר מבחנים השנים קודמות, אני אפתור כמה שיותר תרגילים, אני אקרא כמה שיותר פעמים את הסיכומים או כל מיני דברים כאלה, נכון? אני אעשה את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, אני אדע את הכל ואז אני אצליח. עכשיו, לפעמים יש מבחנים ומקצועות שבהם זה יכול לעבוד. תקרא את הסיכום עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, תעשה אותו בעל פה, תעשה עוד תרגיל ועוד תרגיל, בסוף אתה תדע איך לפתור. כן. אבל, כשיש לך כזה עומס בלימודים, והרבה קורסים לעשות, והרבה בחינות וכל מיני כאלה, אתה לא תמיד מספיק לעשות, אתה רוצה, אני לקרוא את זה עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, זה לא באמת יעבוד, אין לך מספיק זמן, אתה צריך ללמוד להיות יעיל, וגם זה לאו דווקא יעבוד, כי החומר הוא קשה, ופשוט לקרוא את זה, או לפתור עוד תרגיל, זה לא באמת עוזר. אוקיי? אז מה לעשות במקום? מה זה אומר איכות ולא כמות, אוקיי? הפואנטה בלימוד זה להבין מה אני יודע ומה אני לא יודע. אם יש משהו שאתה כבר יודע, אין סיבה שתתמד אותו עוד פעם. זאת אומרת, אם יש חלק, אני אקביל את זה לסיכום שבדיוק דיברנו. נגיד, אתה צריך לקרוא איזשהו סיכום של 50 עמודים. אם 30 עמודים מזה אתה כבר יודע, אין סיבה שאתה תדרך עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, לקרוא את ה-30 עמודים האלה, אתה כבר יודע אותם. אתה צריך להתמקד ב-20 עמודים שאתה לא יודע. ואז אני אמשיך ואני אגיד, רק לקרוא את ה-20 עמודים שאתה יודע, כנראה לא יעזור, כי כבר קראת אותם כמה פעמים, ואתה עדיין לא הבנת. אז כנראה שיש משהו אחר שצריך לעשות כדי להבין אותם. אוקיי? וזה לוקח אותי לטיפ השני, של איך אני יכול להבין את מה שאני לא יודע, נכון? כי בעצם, אוקיי, בסדר, נגיד שאני עכשיו הבנתי, אלה הדברים שאני די יודע אותם טוב, אני לא צריך לחזור עליהם כל כך הרבה, אלה הדברים שאני לא כל כך יודע, מה אני יכול לעשות? וטיפ אמיתי, זה נשמע מצחיק, זה נשמע כזה ברור, אבל אני חושב שזה לא מה שקורה בפועל, לבקש עזרה, בסדר? גם בתיכון וגם באוניברסיטה יש הרבה מסגרות שבהן יש עזרה שאתה יכול לבקש, אוקיי? אז זה מתחיל מלבקש עזרה מחבר שעושה איתך את הקורס, או מתכונן אל המבחן, וללמוד, לא לבד, ללמוד ביחד, אוקיי? ואז אתה, יש דברים שאתה יודע והוא לא יודע, אתה יכול לעזור לו, יש דברים שהוא יודע ואתה לא יודע, הוא יכול לעזור לך, וזה אחלה. חוץ מזה, לבקש עזרה, מי שנמצא מעל, לא רק מי שמקביל, אוקיי? יש מתרגלים, יש מרצים, יש שעות מתרגל, שעות מרצה פתוחות, שבדרך כלל אפשר לבוא ולשאול שאלות מה שאתה לא יודע. ממה שאני זוכר בתואר השני, השעות הפתוחות של המתרגלים, בדרך כלל המתרגלים ישבו שם במשרד וחיכו שאנשים יבואו אליהם, ורק לפני המבחן פתאום מלא מלא אנשים באים וכזה, מה אני לא יודע והכל, אבל במהלך כל השנה אף אחד לא מגיע, אז כאילו, מה נסגר? אם אתה לא יודע משהו, וזה לוקח אותי לטיפ האחרון, אוקיי? שזה באמת הקטע של מהלך כל השנה. יש
תלמידים וסטודנטים שלפעמים יכולים להחליק את זה שהם לא לומדים כל השנה ולבוא לפני המבחן, ללמוד ללמוד מלא, להרוג את עצמם ולהסתדר במבחנים. בדרך כלל זה לא מצב, ואני לא דיבונה על זה, אוקיי? אז אני חושב שאחד הטיפים הכי גדולים שזה נכון לכל תלמיד, לא משנה איזה תואר אתה לומד, ולא משנה אם אתה לומד בתיכון או במה, או בחטיבה, או לא משנה. אם אתה מחלק את הלימודים שלך לאורך כל השנה, הלימודים שלך יהיו יותר קלים, אוקיי? זאת אומרת, אם אתה צריך ללמוד עכשיו את קורס בכל הסמסטר, ויש לך 13 שבועות נגיד כדי ללמוד את זה, אתה לומד כל שבוע קצת את מה שלומדים, אתה עושה כל שבוע תשורי בית, אתה כל שבוע מבין מה אתה, לא, מה אתה יודע ומה אתה לא יודע, ואתה בודק ואתה משתפר, אז כשתגיע לתקופת מבחנים ולזמן שבו צריך להתכונן ממש למבחן, אז הקפיצה שאתה צריך לעשות הרבה יותר קטנה, מאשר אם אתה כל הסמסטר לא למדת, ועכשיו אתה צריך גם ללמוד את כל החומר של הסמסטר וגם ללמוד למבחן, שזה כבר עוד קפיצה לעשות. וזה הרבה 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 יותר קשה לעשות, אוקיי? וזה, אתה לא לבד, זה בעיה של כולם, אוקיי? וכשאני שואל תלמידים, כשאני מדבר עם תלמידים או סטודנטים, ואני אומר להם, הם אומרים, אני לא יודע מה לעשות עכשיו, כאילו, יש כל כך הרבה ללמוד, אז אני אומר להם, למה לא עשית את זה כל השנה? והתשובה הכנה והאמיתית, שאני מאוד מאוד מכבד אותה, והיא מאוד נכונה ואמיתית, זה, לא היה לי כוח, אוקיי? לא, זה היה עוד 3 חודשים, אין לי ראש עכשיו לעשות את כל השיעורים ואת כל הדברים האלה שהם אקסטרה בשביל עוד 3 חודשים שהכל, זה, אני דוחה את זה, יהיה בסדר. אז מצד אחד, כן, ככה זה כולם, ולכולנו אין כוח, ולא תמיד בא לי להשקיע עכשיו בשביל שעוד 3 חודשים יהיה לי יותר קל. מצד שני, אם אתה שואל, מה השיטה הנכונה? זאת השיטה הנכונה. זאת אומרת, השיטה הנכונה זה ללמוד לאט לאט, כל פעם קצת, ואז שאתה מגיע לסוף יהיה לך הרבה יותר קל. זה לא פשוט לעשות את זה, אוקיי? אני מזהה שזה לא פשוט, אבל אני חושב ששלושת הטיפים האלה מאוד יכולים לעזור לך, אז אני אגיד עוד פעם, אוקיי? לא הכמות, האיכות, תתמקד על מה שאתה לא יודע. 2, תבקש עזרה, זה לא בושה, זה ממש לא בושה לא ללמוד עם חברים, כאילו, זה לא בושה לבקש מחבר, היי, אתה הבנת את זה? בוא תסביר לי. Okay? או לבקש מהמתרגל, או לבקש מהמרצה, או כל מיני דברים כאלה. יש הרבה מסגרות, וגם בתיכון, אותו דבר, לדבר עם המורה, לדבר עם מי שאתם צריכים, עם חברים. Okay? זה משהו שהוא לגמרי לגמרי לגיטימי. והטיפ האחרון זה שהעבודה הקשה משתלמת. מי שעובד קשה במהלך כל השנה, יהיה לו יותר קל בסוף השנה.